אני מוקיצור בחרתי להקריא מתוך פרויקט בן יהודה את שירה של רחל, זמר נוגה. רחל המשוררת מלווה אותי במהלך חיי. אני מדבר עם שיריה כי אני לא יכול לדבר איתה. גזלתי ממנה הרבה שמות לספריי. אני מקווה שהיא סולחת. הצימאון שלי לשיחת אמת מופיע אצלה בשיר מופלא, זמר נוגה. התשמע קולי רחוקי שלי, התשמע קולי באשר הנחה, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. תבל זו רבה, ודרכים ברב, נפגשות לדק, נפרדות לעד. מבקש אדם, אך כושלות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר עבד. אחרון ימי כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה. אחכה לך עד יכבו חיי, כחכות רחל לדודה.